אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, אני בפתח הדברים מבקש לבשר, ואני סמוך ובטוח שכולכם תתמכו, שאחרי דיון ארוך ומעמיק שהתקיים היום במשרד האוצר, קיבלתי החלטה להאריך את מתווה הפיצויים הכללי לכל העסקים במשק גם למהלך חודש דצמבר. כידוע, ועדת הכספים והכנסת אישרו את המתווה לחודשים אוקטובר-נובמבר. שר האוצר רשאי בצו, באישורה של ועדת הכספים, להאריך לדצמבר. אנחנו מקבלים את ההחלטה היום בתחילת החודש, ואני לא אכחד שהיו שיקולים וסברות לכאן ולכאן, אבל כפי שאמרתי, ממש מהשבוע הראשון של המלחמה, אחרי שקו הביצורים הראשון, הפשוט של הקיום, של הביטחון, נפרץ, אנחנו בונים את קו הביצורים השני, הכלכלי, זה שבונה מחדש את האמון של אזרחי מדינת ישראל במדינה. יש מדינה, היא כאן בשעת צרה, אפשר לסמוך עליה, וכפי שאמרתי, יש ערך גדול לוודאות ויציבות. ואנחנו אומרים לבעלי העסקים מצד אחד, בואו נחזור כמה שיותר לשגרה. אנחנו אומרים להורים, הכל כפוף להנחיות פיקוד העורף, תשלחו את הילדים לבתי הספר, בעלי העסקים, תפתחו את העסקים, הורים, לכו לעבודה, לכו לקניות, שבו במסעדות, לחזור כמה שרק אפשר לשגרה בתקופת מלחמה, זה נכון לחוסן הלאומי והחברתי של כולנו, זה חלק מתמונת הניצחון שלנו, אני חושב שבעניין הזה אין מחלוקת, ולמרות זאת, כן, אנחנו אומרים בתחילת החודש לכלל בעלי העסקים במדינת ישראל, יש לכם רשת ביטחון גם בחודש דצמבר. כשר אוצר אביא את הצו הזה בעזרת השם ממש בהקדם לוועדת הכספים. אני סמוך ובטוח שהצו יאושר פה אחד, קואליציה, אופוזיציה. ומכאן להצעת החוק שעומדת על שולחננו. אני מקדים ואומר, זו הצעה שמתקנת את המסגרות. רבותיי, קצת יותר שקט כידוע, במליאה בבקשה. שני כללי מסגרת, האחד הגירעון, השני כלל ההוצאה, והחוק שבפניכם מעדכן ראשית את יעד הגירעון מגירעון של 2.25 שבמקור היה מתוכנן לשנת 2023 ל-3.75%. תכף אני אדבר רגע על ההשלכות של הדבר הזה. שקט שם בעשיות. אבל אנחנו מגדילים את הגירעון הצפוי השנה ל-3.75%, ואנחנו מתקנים גם את כלל ההוצאה, ושני מרכיבים, 17 מיליארד שקלים תוספת לתקציב הביטחון. הדבר הזה שווה גם 3.75% מסך התקציב, וב-8.8 מיליארד שקלים להוצאות המלחמה האזרחיות. זה כמובן מצטרף לעוד 4.5 מיליארד שקלים בערך של התייעלות, 4 מיליארד בתוך התקציב, 0.5 מיליארד הוצאה מותנית הכנסה בעזרת השם מקק"ל. סך כל אותה קופסה, מה שאנחנו רגילים לכונות, הגדלת התקציב, 30.5 מיליארד שקלים, מתוכם 13.5 להוצאות האזרחיות. מה יש בדבר הזה? אז אני מקווה שמחר יונח חוק התקציב על שולחן הכנסת, וביום רביעי נצביע עליו לקריאה ראשונה, אבל כבר שנבין, לשם מה אנחנו מגדילים את המסגרת של התקציב. אז אמרנו 17 מיליארד שקל הוצאות הביטחון, הצבא באופן ישיר, חימושים, ימי מילואים, פשוט. מה יש בהוצאות האזרחיות? אז יש 3.5 מיליארד שקלים בערך למימון הפינוי לבתי המלון והחלופה שיצרנו. יש בערך 2 מיליארד שקלים למשרד לביטחון לאומי, מימי מילואים ועד הקמת מאות רבות של כיתות כוננות, ציוד, חימוש. יש ועוד פעם, אני לא נותן עכשיו מספרים מדויקים, זה יונח פה על השולחן בעזרת השם מחר, 1 מיליארד שקלים תוספת מיידית מזומן למערכת הבריאות, עוד לפני התחשבנות עם קופות חולים, עוד לפני התחשבנות עם בתי החולים. סליחה, השר, שאני שואל, כי אני מבין שהיה איזה דיון בוועדת הכנסת, זה בטוח יונח מחר? בעזרת השם, השאיפה היא להניח את זה מחר, בטוח, אתה יודע, בעולם הזה שום דבר לא בטוח. אנחנו, השאיפה שלנו, להניח את זה מחר על שולחן הכנסת, כדי להצביע על זה בקריאה ראשונה ביום רביעי, אנחנו חייבים את זה כמה שיותר מהר, וזה תכף מה שאני אנסה להסביר. 1 מיליארד שקלים למשרד הבריאות, כ-1 מיליארד למשרד הרווחה, 700 מיליון למשרד החינוך, עוד לפני הקמת בתי הספר העורפיים הזמניים במסגרת החזרה לשגרה של יישובי העוטף, זה מתוקצב במנהלת תקומה שמתוקצבת בכ-1 מיליארד שקלים. באמת, המון המון כסף לאזרחים. עכשיו אני רוצה לומר על זה מילה.
הכל ל-2023. כל מה שאנחנו דנים, חוק המסגרות הנוכחי, כפי שאמרתי, התיקון של הגירעון ושל כלל ההוצאה, וחוק התקציב שיובא לכאן בהמשך השבוע, הכל ל-2023, תוספת של כ-30.5 מיליארד שקלים, סליחה, 33, בסדר? לא, 30, 17, הצלחתי כבר להתבלבל, 17 ו-13.5, 30.5 הוצאות נוספות בגין המלחמה, בשלושה חודשים בערך, מ-7 לאוקטובר ועד סוף דצמבר. למה זה נכון? וזה לא היה מובן מאליו. והיו הרבה מאוד אנשים שלא רצו שנעמוד כאן בכנסת ונבצע את החקיקה הזאת, ולא, אגב, זה לראשונה מאז קום המדינה, שפותחים תקציב באמצע שנת תקציב, לא רק כאיזושהי קופסת ביטחון לצבא. אני עמדתי בתחילת המלחמה בדילמה, והתייעצתי, אתם יודעים, עם שרי אוצר קודמים, ועם בכירים לשעבר, ועם כלכלנים בהווה, איזה מדיניות כלכלית נכון ליישם כרגע במלחמה. וקיבלתי החלטה על מדיניות כלכלית מרחיבה, ואני מודה לו, כולם אוהבים אותה. אני מזכיר לכם שבלבנון השנייה לא קיבלו החלטה כזאת, ועשרות אלפי ישראלים תושבי הצפון היו באוהלים על חוף הים של גיידמק. כי המדינה החליטה שהיא לא מממנת להם פינוי. מקסימום שולחת אותם לישון במתנסים, בכיתות לימוד, באולמות ספורט על מזרונים, ולהתקלח במקלחות של תיכוניסטים באולמות ספורט. וגם פה היו כאלה שרצו שזה מה שנעשה. והיו כאלה שאמרו, מערכת הבריאות תסתדר, ומערכת הרווחה תסתדר, והכל יהיה בסדר. והרשויות המקומיות, איפה שכחתי, כמעט מיליארד שקל לרשויות המקומיות, אלה שפונו, אלה שקולטות, על ההוצאות המיוחדות שלהם. ומענקים שנתנו למפונים ולניצולים בשבוע השני, וקיבלנו החלטה בשבוע שעבר לתת להם עוד סבב כזה. המון, אין לך מושג עד כמה, נעמה. אין לך מושג עד כמה. כמה אנשים שאמרו, עזבו, אל תפתח את התקציב, נסתדר בפנים, קצת קואליציוני, קצת זה, ואז אין לך כסף לכלום. ועל כל דבר מוצאים את הנשמה עם כפית, כי צריך לשמור על הקופה. עכשיו תראו, אני לא מזלזל בזה. צריך לשמור על הקופה, ואין ארוחות חינם, וכל מה שניקח היום נשלם מחר. ובצד המדיניות המרחיבה, יש צורך גם, כן, לשמור על אחריות ועל ריסון, ולדעת לא להיות פופוליסטים, ולשים את המגבלות. עזוב את הקמפיין השקרי הפופוליסטי הזה, הוא גם לא עומד פה על הפרק, הוא לא רלוונטי בכלל לחוק הזה. זה לא חוק התקציב. תפסיקו עם הפופוליזם המקושקש הזה. כן, יש בתקציב הזה המון דברים טובים, ואני אומר לכם, אתם יודעים מה, אני אגיד לכם חד משמעית. אתה עושה פוליטיקה. מי שמצביע נגד עכשיו, מצביע נגד תקציב למלונות של המפונים, ונגד חלק בפינוי. מי שמצביע נגד, מצביע נגד תקציב הרווחה, הבריאות, והחינוך. והבלם נגד הטיפול במפונים, וגם פופוליזם זול של כמה עשרות מיליוני שקלים שאתם אוהבים או לא אוהבים, ואתם נתתם פי אלף, נתתם פי כמה וכמה בממשלה הקודמת שאתם הקמתם, אבל נתתם את זה למנסור עבאס, לרע"מ, כן. זה לא יאומן כי יסופר, תשמעו, עם ישראל, תשמעו. אני לא יודע אם שמעת, אבל כבר אתמול, היושב ראש, תשמע. תשמע, היושב ראש, אתה חייב לשמוע את הסיפור. אתמול מנסור עבאס נתן איזה רעיון שכן קורא לערבים להתפרק מנשקם, ואז זה לא יורד כי הוא סיפר חזר בו. הפרטנר שלכם בממשלה הקודמת שנשענה על תומכי טרור אנטי ציוניים אתמול חוזר בו מקריאה לפרק את הנשק, שמשמעותה שאת הנשק לא צריך לפרק, ולא נתתם מיליארדים על גבי מיליארדים. זה היה בסדר, אתם קואליציוני, זה היה בסדר. הצביעות, תקשיבו, זה חבל, זה חבל. כי העם מחוץ לבית הזה, שעוד רגע יתבע מהצביעות שעוזרת לכם באוזניים, מחוץ לבית הזה יש אחדות אדירה, יש לכידות אדירה. אנשים נלחמים אחד עם השני, דתיים וחילונים וימניים ושמאלנים, ובני הכפר ובני הקיבוץ והמושב והעיר, ונלחמים יחד חרדים ודתיים וחילונים, והעורף כולו מחזיק ידיים ועובד יחד בלכידות מטורפת. ורק אתם, קטנים, קטנים עושים פוליטיקה, והצביעות נוזלת לכם מהאוזניים. ואז תגידו, איך אתם עושים פוליטיקה? אתם עושים את האבא של האמא של הפוליטיקה. יש פה תקציב מצוין, שמקפל מדיניות כלכלית אחראית, מקצועית, לאומית, שעליה קיבלתי החלטה, כמו שאמרתי, מדיניות מרחיבה שמגבילה את התקציב. ואתם, כמו אנשים קטנים, מסכסכים בין החרדים לחילונים,
אתם תקועים עוד בשישי לאוקטובר, תקועים בשישי לאוקטובר, בפלגנות, בהסתה, בשנאה, שם אתם תקועים, שם אתם תקועים, ואני אופטימי, אני אופטימי, כי עם ישראל בז לכם, עם ישראל רוצה את האחדות, רוצה את הלכידות, רוצה את האהבה בינינו, רוצה שנדאג לכל הצרכים של כל המגזרים ושל כל שכבות האוכלוסייה. זה מה שעם ישראל רוצה, והוא מתקומם בכל ימי נפשו מהקמפיין השקרי והציני והמסית, באמת הנמוך הרדוד הזה שאתם מובילים. אני חוזר ואומר, אני גאה במדיניות הכלכלית שאני מוביל. אני גאה בזה שאני דואג למפונים ולניצולים ולחבל השתומה. והיה איתי דיון עליהם ארוך עם כל המשתתפים, ואני חוזרים כמה שאתם מראים שגרה. ואני גאה לתוספות לבריאות ולחינוך ולרווחה ולמשרד הבלם ולתרבות ולספורט שנתנו להם מתווה. ואני גאה על מיליארדים על גבי מיליארדים סיוע לכל העסקים במשק. כן, אני גאה על ההחלטה שלי עכשיו להאריך את זה גם לחודש דצמבר. אני גאה על החוק הזה, ואני בעיקר עצוב בשבילכם, שבשביל כמה גרושים שאתם אוהבים יותר או אוהבים פחות, כי זה הולך לחרדים, אז אתם לא מתביישים להצביע נגד התקציב הטוב הזה. ומבחינתכם שהמפונים ישנו על מזרונים ושהניצולים יהיו את הקרובי המשפחה שלהם, אתם תצביעו נגד התקציב האחראי והטוב. והנה בדיוק אתה גם הבוקר שיקרת בציוץ שלך, חדש זה 34 מיליון ולא 177, וזה כבר תוקן לגוף ההחלטה, רק אתה לא מעודכן. אתה עושה פוליטיקה על הקו של המפונים, על הקו של המפונים, איך אתם לא מעודכנים כל כך לאומי, כל כך נותן רשת ביטחון לכל החלקים של החברה הישראלית, אלה שבחזית, אלה שבעורף. לא דיברנו על המענקים למשרתי המילואים ולבני המשפחות שלהם, אנחנו עובדים עכשיו על עוד חבילה גדולה, תקציב כל כך טוב, ואתם לא מסוגלים להתגבר על קצת שנאת חרדים צינית, על כמה מיליונים שאתם לא אוהבים. וכמו שאמרתי, אתם הרי נתתם פי כמה וכמה לתומכי הטרור שמזדהים עכשיו עם מה שקורה עם חמאס בעזה. אתם לא מתביישים. אני גאה בתקציב הזה, הוא יעבור כאן ברוב גדול, ואתם, כן, והציבור הישראלי יראה אתכם מצביעים נגד, נגד תקציב טוב, מרחיב, אחראי, שבונה את חומת הביצורים הכלכלית שאזרחי ישראל כל כך צריכים אותה בצפון, בדרום, בכל מקום. אנחנו עושים, חברה, את הדבר הנכון. אתם תצביעו בעד, זה יעבור, אנחנו ניתן מענה אחראי לכל צורכי המשק. תודה רבה. תודה לשר האוצר. חברי הכנסת, נעבור לדיון האישי, וראשון הדוברים, חבר הכנסת מאיר כהן, בבקשה.